المتسجد؟ כן, רואים. אוקיי, אז קודם כל תודה רבה על ההזדמנות להשתתף במפגש ולדבר קצת על מגמות בחינוך מהנדסים. אבל אני לא יכול שלא להתייחס לדובר הקודם, קודם כל מעורר השראה בהחלט, ולמרות שאני הולך לדבר על חינוך מהנדסים שהוא נושא אחר לחלוטין, יש שתי נקודות בדברים שלו שאני מאוד מאוד מתחבר. אחד זה תשוקה, אני מדבר מזה שנים על תשוקה להיכנס, ושניים, הנושא של הצורך בלעשות שינוי ולהפוך את החדשנות ממילה שקורית לפעמים למשהו שהוא יומיומי. אני הרבה זמן מדבר על זה שאנשים וארגונים מחוללים שינוי רק כאשר יש איום חיצוני. לתפיסת עולמי, ואני שמח שזה נאמר לי הדובר לפני כן, זה משהו שצריך להיות יום-יום, ואנחנו עושים את זה באפקה. אז במסגרת הזמן הקצרה שיש לי, אי אפשר להקיף את הנושא במלואו. בחרתי רעיונות מרכזיים. אני ארצה לדבר על הצורך בשינוי בתהליך חינוך מהנדסים באקדמיה. אני מניח שבפורום של משאבי אנוש, של מנהלי משאבי אנוש, כמעט ואין צריך לדבר על זה. אני מזכיר את הנקודות המרכזיות רק כדי להראות את הלך המחשבה ותפיסת העולם. הצצה למה קורה בעולם בחינוך מהנדסים באקדמיה. רוצה להציג את הגישה הניהולית שלי. אני מהנדס הרבה שנים בעולם ההייטק, חזרתי לאקדמיה, ולקחתי את העקרונות של תכנון הנדסי לפיתוח מוצר, כדי לנהל מוסד חינוכי. אז אני רוצה להציג את העקרונות, ואחרי זה מה עשינו בחטא הפקה, רק כדי שאני לא אשאר ברמת מילים. מילה עלינו כדי שיהיה בייס, 3,300 סטודנטים, 5 שנים האחרונות צמחנו ב-50%, עלינו מ-2,300 ל-3,300, רוב מכריע של שעות ההוראה, סגל אקדמי שלנו, מרצים מן החוץ, זה רק מומחים מהתעשייה, 5 בתי ספר להנדסה, 6 תוכניות לימוד לתואר ראשון, 5 הנדסה, 1 מדעי המחשב, לקח לי שנים לשכנע את המל"ג שבסביבה של הנדסה צריכים ללמוד גם מדעי המחשב, ואז עכשיו אנחנו גם מציעים תוכניות משולבות. אני מהנדס חשמל, שהגעתי לתעשייה ועשיתי פיתוח אלגוריתמים, הסתבר לי שחסר לי הרבה מאוד ידע שלמדתי אותו לבד מעולמות מדעי המחשב, מאמין בכל ליבי בתואר דו-חוגי שהוא הנדסה במדעי המחשב. לכל המהנדסים שלנו בנינו תוכנית יוקרתית של שילוב הנדסה מדעי המחשב, תוכניות לתואר שני לא דיסציפלינריות, כולם רב תחומיות, קרוב ל-7,000 בוגרים, הבוגרים עובדים, לי יש בעיה אחרת שהם עובדים כבר בשנה ב', אבל זה שיח אחר בטח איתכם. אני רואה במוסד אקדמי, בטח ציבורי, מנוע צמיחה כלכלית, חברתית, לאומי. אני גאה על זה שאם מהנדס תורם לתל"ג $250,000 או $300,000 בשנה, אנחנו תורמים לתל"ג של מדינת ישראל סכום נכבד. זהו, זה עלינו. אז עוד טרום הקורונה, דיברנו בכל הרצאות שלי, דיברתי עולם חדש, עולם חדש, בחרתי להשאיר את השקף הזה, למרות שאחרי הקורונה אני לא יודע איך לקרוא לו, אני הוא נורמל, עולם חדש חדש, אבל אותם עקרונות שהיו טרום קורונה, פשוט הועצו בצורה דרמטית. לכם אני לא צריך לספר, האצה טכנולוגית משמעותית בכל התחומים, אני כל הזמן צוחק על זה שאין גאנט מסודר לעולם, לפיתוח הטכנולוגי, כולם שועטים קדימה, יהיו לנו שינויים בכל תחומי החיים, ומה שרלוונטי אלינו ולדיון, זה שוק התעסוקה. שוב, לכם אני לא צריך לספר, אני שם את זה על השולחן רק כדי להראות שאנחנו מתייחסים לזה, כמוסד אקדמי מתייחסים לזה, וזה משמעותי. דיברו, מדברים על הכישורים שידרשו, מיומנויות, אנחנו פה סימנו לנו איזה, מה אנחנו חושבים שהוא חשוב לנו. מה שרלוונטי בעיקר לשיח, החלק השמאלי אני מניח בעיקר לכם כמנהלים משאבי אנוש, המקצועות המשתנים, מה שרלוונטי בעיקר אלינו, ופה אני אעשה זום אין על הנושא, זה שרוב הסקרים מדברים על זה שכשני שליש מהתלמידים בכיתה א' יעבדו במקצועות, שאנחנו אפילו לא יודעים להצביע עליהם, וגם זה knowledge מוכר. אבל מזה אני גוזר שאלה אסטרטגית. מה התפקיד של הרצף החינוכי מהלידה ועד האקדמיה, ואפשר גם לדבר על למידה לאורך החיים לאחר מכן. ואת זה אנחנו לקחנו לעצמנו. סקר נוסף שהוא מעניין, כי הוא קשור לנושא, American Association of Colleges and Universities, סקר גדול מאוד בארצות הברית, לגבי הרלוונטיות של הלימודים האקדמיים.
רק 48% מהג'נרל פאבליק, מהציבור הכללי בארצות הברית, רואה ערך גבוה בהשכלה הגבוהה. כשאתה שואל כזאת שאלה, נשאלת השאלה, מה הקריטריון הרלוונטיות? ואני מניח שהקריטריון הרלוונטיות העיקרי זה הכשרה לשוק התעסוקה ויכולת ההסתכרות. עם זאת, קרוב ל-90% מהמעסיקים רואים ערך גבוה בהשכלה הגבוהה, אבל מניח שזה לא יפליא אתכם, הם שמים דגש על כישורים רכים. אני עוסק בזיהוי דיבור ובניתוח שפה, המילה רכים היא קצת רכה מדי, אנחנו קוראים להם vital skills, כישורים חיוניים, ואני חושב שגם יש חלק בעולם שמדברים על כישורים שרידותיים. ולא יפליא את כולנו, ואתכם בטח, שמעריכים מאוד התנסויות נוספות מעבר לתעודה, בין אם מקצועיות או בין אם חברתיות. דרך אגב, רק כדי לסכם את הפתיח, אנחנו עוקבים אחרי כל הדוחות. אני בחרתי לאמץ את הדוח הבא מינואר 2021, שנותן את ההגדרה המורחבת של competencies, skills, knowledge, attitudes ו-abilities, מאמין בכל ליבי שמהנדס מצויד צריך את כל אלה. ולמען הגילוי הנאות, הייתי VP R&D שנים רבות של חברה עתירת טכנולוגיה, אני עוסק בזה דיבור, ואחרי זה מנכ"ל 7 שנים. הגעתי לאקדמיה כדי לממש תפיסת עולם של חינוך מהנדסים בצורה אחרת. אז בואו נציץ קצת מה קורה בעולם. דוח שראוי להתייחס אליו של דוקטור רות גרם, ש-MIT עשתה אותו, MIT הובילה אותו. הפתיח של הדוח, הוא נמצא באינטרנט, דוח אב קרס, למיטב זיכרוני 150 עמודים, סופר מעניין. הסקטור של חינוך מהנדסים באקדמיה עובר שינוי מהותי, וההובלה עוברת מהאוניברסיטאות הגדולות המסודרות לאוניברסיטאות או מוסדות אקדמיים, עם אנרגיה, יוזמה, נחישות ותשוקה לנושא, זאת הכותרת. מתוכו, למרות ש-MIT יזמה את הסקר הזה, דירגו בקרב בעלי דעה בתחום את 10 המוסדות המובילים היום. MIT לראשונה מזה 10 שנים במקום השני. מקום ראשון, אולין קולג', ממליץ לכם להציץ, קולג' קטן בבוסטון, 200 סטודנטים, לומדים רק PBL. אין הוראה פרונטלית, כל סטודנט עושה כ-25 פרויקטים, ביקרתי שם, דיברתי עם הנשיא, יש לזה יתרון מאוד משמעותי של הקניית כישורים, חיסרון מאוד מהותי בנולדג'. אמרתי לו שהבוגרים שלו לא יוכלו להיות מהנדסי פיתוח אמיתיים בליבת ההייטק, ואכן הבוגרים שלו בעיקר הולכים להיות מנהלי מוצרים ומנהלי פרויקטים. מה שיותר חשוב, זה מהם 10 המוסדות האקדמיים לחינוך להנדסה בעולם שהם האמרג'ינג והפורצים. שימו לב, האוניברסיטאות הקלאסיות הכבדות שהובילו במהלך שנים לא ברשימה, MIT לא ברשימה, זה היה שוקינג, ביקרתי ב-MIT, דיברתי איתם על הדוח, בכלל אני חושב שקשרים בינלאומיים זה סופר חשוב, בעידן שהפתרון לא ידוע, כולם צריכים לדבר. מה המאפיינים המרכזיים? ניסו להרוז את המוסדות שהם הצומחים, שהם האמרג'ינג, שהם הלידר בשנים הבאות. גישה חינוכית, גם הם מדברים על חינוך ולא על טריינינג, ואני אסביר, מדברים על חינוך ולא על הכשרה. גישה חינוכית אחרת מונעת חזון מבדל, תפיסה חינוכית חוצת מוסד, לא תוכנית לימודים אחת שהיא יותר טובה או פחות טובה, חוצה מוסד, ושיקולים לאומיים כלכליים, כמו בסינגפור, שהקימו אוניברסיטה ספציפית הסמכת השיקולים האלה. מבחינה חינוכית, הנקודות המרכזיות, תהליכי קבלה לא סטנדרטיים, לא רק פסיכומטרי ובגרות. באולין קולג', תהליך מאוד מעניין שצפיתי בו, מזמינים את המועמדים לסוף שבוע של 3 ימים, נותנים להם פרויקטים, ולמעשה מה עושים? בוחנים את הסופט סקיל שלהם. אם אתה מגדיר, והשוק הולך לקראת זה, יהיה תוצר של soft skills ביציאה, ברור לחלוטין שבאיזושהי נקודה בזמן, נרצה לבחור את הסטודנטים, שיש להם איזושהי רמה מסוימת של soft skills, או פוטנציאל להתפתחות לסופט סקילס בכניסה. שינוי מאוד מהותי. עוד דרום קורונה, שילוב של למידה מקוונת ולמידה ניסיונית, הרבה hands on, פחות הרצאות פרונטליות, דגש רב מאוד על extra curricular activity, פעילות מחוץ לתוכנית הלימודים, עם דגש של הובלה על ידי סטודנטים, תכנון הנדסי, רפלקציה ושילוב של למידה מבוססת עבודה. מה שאנחנו עשינו, לפחות מה שאני עשיתי, אני מנהל הרבה שנים, אני מהנדס,
לקחתי את העקרונות של תכנון הנדסי על מנת לממש שינוי במוסד חינוכי. הקלאסיקה, אתה שואל את השאלה, אתה מדמיין הכי גבוה שאתה יכול, אתה מתכנן יוצר ומנסה ומשתפר. זה פחות או יותר מה שאנחנו עושים באפקה בארבע שנים האחרונות. אז בוא נסתכל איך אני לוקח את זה, את מה שלמדנו מהעולם ואת התהליך ואת המסע שאנחנו עברנו. אז קודם כל, כבר לפני 10 שנים התעשייה האמריקאית הצביעה על הכישורים שהיא רוצה למהנדסים. זה תוצאות של סקר בקרב 1,600 חברות אמריקאיות. Effective Communication Skill, גם הראשון, אני מסתדר עם זה, פתרון בעיות, יישום ידע רק במקום שלישי. אנחנו יצאנו לפני 2 בסקר, בקרב 103 חברות הייטק, קטנות, סטארט-אפים, בינוניות, גדולות, בינלאומיות. זה התוצאות גם, לא מופתע, אני בא מעולם הייטק, בטח גם לכם זה ייראה סביר. מולטי-דיסציפלינרי, טים-וורק, ראשון, פתרון בעיות, יצירתיות, נוכחות חזקה מאוד לנושא של הכישורים, ולא רק ידע, ובסטארט-אפים קטנים אפילו חסינות מנטלית. אני ניהלתי סטארט-אפ קטן, חלק מהאנשים נשברו לי בדרך. מכיר כל הסוגיות. מצד שני, אי אפשר לדבר רק על הצרכים של התעשייה, צריך לסתכל על פרופיל של הסטודנט. אז קוראים לו Generation Y, Z, Alpha, אנחנו כבר קוראים להם Generation Now, כי קצב השינוי הוא כזה גדול. מצד אחד, Technology Oriented, Multitasking, מונעים עם מוטיבציה, לימוד בכל מקום, אבל יש לנו בעיה עם שפות, עם שתיהם, עם עברית ועם אנגלית. יש לנו בעיה עם התמודדות עם אתגרים, יש לנו סטודנטים בשנה א' נכשלים בחטא באחד, חורבן בית שלישי, ואני בא מעולם הייטק, כישלון זה רק תחנה בדרך להפקת לקחים, בעיה עם קישורי למידה, לא יודעים ללמוד לבד. עכשיו שוב, יש exceptions, אני מדבר על מגמות של אלפים של סטודנטים, וכמהנדס, עם כל הכבוד לחמש יחידות מתמטיקה, אני צריך יכולת הטלה מתמטית לפתרון בעיות חדשות. אז האדום זה הבעיות שיש לנו, הירוק זה הדברים שאנחנו מנפנו והתאמנו את עצמנו. ואז אמרנו, או פחות אני אמרתי, הפרופיל של הסטודנט בכניסה שלנו השתנה, הפרופיל של המהנדס שהשוק צריך השתנה. אני לא מכיר מערכת בטבע שהכניסה השתנתה והיציאה השתנתה והיא נשארה אותו דבר. התהליכים בטבע פשוט יגרמו לה להיות לא רלוונטית, ואז אני חוזר לסקר בארצות הברית של אובדן הרלוונטיות מאחר ולא חל שינוי. אז אני שואל שאלה היפותטית והתשובה שלי נורא ברורה, חייב לחול שינוי. אני לא אומר את זה בשל הקורונה, אנחנו כבר מממשים את זה קרוב ל4 שנים. עשינו עוד מעשה, לקחתי את כל ההנהלה האקדמית ויצאנו לבקר במוסדות אקדמיים בארצות הברית כדי לקבל פרספקטיבה. סיור ארוך, למדנו הרבה מאוד דברים, תובנה אחת מרכזית. האקדמיה בארצות הברית אפילו מדברת יותר מאשר באקדמיה בארץ בקשר להבנה שצריך קישורים רכים בתעשייה. המודלים, הרזנו שם את המודלים. אחד, לא שמעתי בארצות הברית שלא תפקיד האקדמיה לקנות קישורים, שמעתי בעיות אחרות. במקומות אחרים אני שומע שלא תפקיד האקדמיה לקנות קישורים. מה שאני אומר להם זה שסטודנט שיש לו את הכישורים האלה כבר בשנה א', יגיע להישגים הרבה יותר טובים, תהליך הלמידה שלו יותר טוב. בארצות הברית יש מודלים מעניינים, בנורת איסטרן, שנה ג' וד', חצי שנה עובדים בתעשייה. תוכנית מוסכמת, מסודרת, מקבלים קרדיט שכר. הרווארד ו-MIT אמרו לנו, אנחנו מוסדות עם טרדישן של 400 שנה, אי אפשר לשנות את תוכנית הלימודים, אנחנו מקנים כישורים ב-Extra Curricular Activity, ושני מוסדות, אולין ורוסטר, עושים שימוש בלמידה מבוססת פרויקטים, אבל פה נשאלת שאלת משנה. אם אתה רוצה להקנות כישורים, בתחילת הדרך חשבתי שאני אוכל להקנות כישורים שלא על חשבון ידע, עם הזמן והלימוד אני מודה דעתי השתמתה, עכשיו צריך לראות אם מקנים כישורים על חשבון ידע, ואם כן על חשבון איזה ידע. תובנה שלי, כל מוסד אקדמי מאמץ לעצמו נקודת עבודה שונה, בציר של בין הקניית כישורים לבין הקניית ידע. 2, חלום. החלטנו שאנחנו רוצים להכשיר את המהנדסים הטובים ביותר במדינת ישראל. שוב, אני בא מעולם הייטק, תמיד אוהב 100. זה מה אני רוצה, זה לא יקרה מחר בבוקר, זה לא יקרה עוד שנה, זה החלום. חותרים אליו בהתמדה. שנה שלמה כל ההנהלה האקדמית של אפקה כשחזרה מארצות הברית, עשתה דיונים שהסתכלו בשקף אחד, מה שאתם רואים. זה החלום שלנו. דמות המהנדס האולטימטיבי בוגר אפקה. ידע מדעי, ידע הנדסי, כישורים, מיומנויות הנדסיות.
אני מהדור הנוכחי אפילו נעלמה, ברכה אינטואיציה שהייתה לנו פעם, הדור הקודם של, יש לי פרויקט, תן לי רבע שעה 80-20, אינטואיציה הנדסית, לפני שאתה הולך לעשות דיזיין של ניירות וכותב סופטוור, תן לי ככה אינטואיציה הנדסית. אז מיומנויות, שפות, אנגלית, עברית, תכנות, מנדטורי, ויש לנו בעיה באנגלית. אחריות מקצועית, אתית וחברתית, והשכלה רחבה. זה החלום שלנו. הגדרנו אותו לפני 3 שנים, וזה חריג. בדרך כלל מערכות אקדמיות אוהבות לאפיין תהליך. תוכנית לימודים, סטודנטים, פרופסורים, פרסומים, פה הגדרנו תוצר. ועכשיו כל המוסד האקדמי התכוונן על מנת להשיג את התוצר. איזה תובנה נפלה לנו באמצע? שאנחנו לא עושים הכשרה, אנחנו עושים חינוך. כל תהליך שנותן ידע, מיומנויות, ערכים, כישורים, זה חינוך. שינינו את הטרמינולוגיה. בהתחלה היינו חריגים, אבל זאת תפיסת העולם, ויש לנו תשוקה ואנרגיה לעניין הזה. אנחנו עושים חינוך כחלק מהרצף החינוכי, ולכן זה פתח דיאלוג מאוד משמעותי מול מערכת החינוך. אני אסכם בצירי הפעילות. כדי לממש דבר כזה, אתה צריך לרתום את הארגון, מי כמוכם יודע. אנחנו עובדים ב6 צירי פעילות, משפט קצר לגבי כל אחד. קודם כל, משנים את תוכנית הלימודים בשני צירים מרכזיים. כישורים, effective communication skills, זה 3 מילים. מה זה אומר? הגדרנו את זה בטקסט, באנגלית ובעברית, בנינו 3 רמות לכל אחד, וככה עשינו עם כל הכישורים, ואנחנו עכשיו בתהליך לא פשוט של הכנסת הכישורים לתוצרי הלמידה בקורסים, ב-learning outcomes. כל תוכנית לימודים, 4 שנים, אקסל, בפשטנות, כן? כל הקורסים, מה סטודנט מקבל בכל אחד מהקורסים, בהקשר של כל אחד מהספציפיקציות שלנו לתוצר, כדי שנראה שאנחנו באמת מגיעים לתוצר. טיפולים ספציפיים עשינו למשל באנגלית, חייבנו קורסי תוכן באנגלית, מהיום שבאתי לחטא הפקה, אני מלמד מבוא לעיבוד אותות באנגלית. קורסי תוכן באנגלית, קורסים של Effective Communication Skills באנגלית, פרויקט מר באנגלית, אז יש פה פעולות ספציפיות כדי להקנות כישורים ספציפיים, אבל יש פה גם Master Program שרואה את התואר. ושוב אני חוזר על הנקודה, תוצרי הלמידה וההישגים של הסטודנט הרבה יותר טובים כשיש להם את הכישורים האלה במהלך הדרך. ופה אני חולק על התזה של מוסדות אקדמיים שאומרים, הכישורים בתעשייה, לא, צריך את הכישורים האלה מהגן, מהיסודי, מהתיכון, בטח למהנדסים. לפני 3 שנים התחלנו פעילות מחוץ תוכנית הלימודים, אמרו לי אתה תמים, נאיבי, סטודנטים לא באים עם הם נקודות זכות, סיפור ארוך, טרום קורונה, מאות סטודנטים, 10 מועדונים, באים בערב, אני נותן להם תשתית, רובוטים, כסף, מימון, נסיעות לחול, מה שהם רוצים, הוויה מטורפת. בחלום שלי סטודנט בא ב8 בבוקר, הולך מפה ב11 בלילה, 2 הרצאות, ארוחת צהריים, מרכז חדשנות, משתתף במיזם, הרצאת ההשערה, ספר, מוזיקה, ראייה רחבה. הקמנו מרכז חדשנות, לא אפרט, אבל הדגש הוא, לומדים לא רק בכיתה, תשאלו אותי, לומדים הרבה, מאוד, לא פחות, גם מחוץ לכיתה. הם באים סקרנות, מוטיבציה, הנאה, ברק בעיניי, עושים מה שהם רוצים. יש מה שנקרא פדגוגיה חדשנית, אני קורא לזה פדגוגיה רלוונטית. יש אישור במכללת אפקה לכל מרצה להתאים את הגישה הפדגוגית שלו לקורס. אני לא אמנה, 10 קורסים מתנהלים פה בפגישה פדגוגית אחרת. דוגמה אחת, פרופסור ורד אהרונסון, טייסת, סקיפרית, שותפה שלי למחקר, הציע קורס עקרונות השייט. מה הקשר שלו ללימודי הנדסה? לומדים חשמל, לומדים מכנית, לומדים אנרגיות ירוקות, ובסוף הקורס יוצאים לשט יחטות בצוות של 4. עבודת צוות, לחץ, ריל טיים, זה סוג הקורסים שאנחנו עושים. 10. זה אקסטרים, אבל יש גם אחרים שהם PBL, פליפ, מה שהם רוצים. רלוונטי לקורס שלך. אי אפשר לעשות את זה בלי לשנות הקמפוס, מזמין אתכם לבקר בקמפוס, קירות מעוררי השראה, מרחבי למידה, לסגל, אין משרדים, כולם עובדים באופן ספייס, כולם קיבלו לפטופים, עובדים כמו שאני עבדתי בעולם הייטק, הכל נראה אחרת. מזמין, מעוצב, זה רק דוגמאות. ספרייה בטרקטור גרף את כל המדפים, הכל מרחבי למידה, הסטודנטים מאוד אוהבים דיינרים, טרום קורונה קמפוס שוקק, הוויה, מסדרונות, דיונים, כמו בימיי בהייטק ששמתי במסדרונות לוחות כדי שהמהנדסים יוכלו לעשות דיונים,
כי הגעתי למסקנה שזה המקום שפותרים את הבעיות האלגוריתמיות. ובניית אקוסיסטם, אי אפשר לעשות את זה לבד. מאוד מאמין בהסתכלות הוליסטית לאומית על הרצף החינוכי, מה שיש לנו היום במדינה זה שכל דרגה עושה את האופטימום לעצמה. מאוד מאמין באופטימום לאומי. מערכת החינוך, הצבא, האקדמיה, התעשייה, כולם צריכים לדבר ביחד, לכן גם מסעדו כנס שנתי כבר 4 שנים, שעוסק בחינוך מהנדסים, וכולם ביחד באים ומדברים. לכם אני לא צריך להגיד את זה, צריך לייצר תרבות ארגונית תומכת, משהו שלמדנו במהלך הדרך ונראה obvious, קהילות. יש לנו עשרות קהילות סטודנטים, עשרות קהילות של חברי סגל מסביב נושאים, נעים כולם ביחד, כנראה שהתגובה האינסטינקטיבית האישית של בן אדם לבד לשינוי דרמטי היא להתחבר עם חברים, יש לנו מלא קהילות, לא מפריע לי. אני רוצה שהסטודנטים ילמדו. איך הם לומדים? עניין שלהם. נקודה מרכזית הייתה פחד מכישלונות. מכירים את זה, אתם באים מהעולם הזה, שחררנו את הפחד, מותר להתקשר, מותר להתקשר, זה בסדר גמור. ומאז מנסים, משפרים, מנסים, משפרים. אני במרכאות מאשר כל השתוללות במובנים הפדגוגיים, הניסויים והחוותיים בקמפוס. למעשה מה שעשינו ואני מסכם, יש לנו סטודנטים ומרצים, כדי לעשות כזה שינוי עמוק חייבים לתמוך בהם, בנינו מרכז לקידום הלמידה ומרכז לקידום ההוראה, סטודנטים מקבלים הכשרות איך ללמוד בשנה א', הם לא יודעים ללמוד שהם באים לתיכון, ים של פעילויות, אבל הדגל הוא למידה, הלמידה שהיא צריכה לבוא ממוטיבציה והיא צריכה לבוא מתשוקה, אנחנו רק עזר, ולמעשה הגענו למסקנה שאנחנו לא יכולים לעשות זה לבד, העולם באי ודאות, לא יודעים לאן הולכים, אנחנו מעדיפים למידה משותפת, בנינו לעצמנו אקוסיסטם, תעשייה, משרדי ממשלה, עובדים הרבה מאוד עם בתי חולים, פרויקטים של הקורונה, המגזר המוניציפלי, וגם פה למידה, אבל משותפת. זה הכי קצר שיכולתי לתאר על הפקע ואני מסכם. אני מאמין בכל ליבי שהסטודנטים מונעים מתשוקה, המילה תשוקה פה חוזרת כחוט השני. הקמפיין הפרסומי שלנו הוא תשוקה להנדסה. סקרנות וחלומות. אנחנו צריכים לתת להם תהליך חינוכי, פלטפורמות וכלים. אנחנו צריכים להתמקד בלמידה, אבל לא טכנית. היא צריכה להיות עצמית, היא צריכה להיות מונעת מסקרנות. מהנדס צריך להיות חי, עם אנרגיה, אוהב את מה שהוא עושה. והתהליך צריך להיות חווייתי ומענה. ונכון שאני נשיא של מוסד אקדמי להכשרת מהנדסים בשוק התעסוקה מאוד מאוד חשוב, אבל בואו לא נשכח, תואר אקדמי, תואר ראשון, זה גם התפתחות אישית, הדגש העצום על לימודים אקדמיים רק לצורך הצלחה בשוק התעסוקה רב מדי לדעתי. יש לזה פרספקטיבה יותר רחבה. זה גם התפתחות אישית והפשלה של הסטודנטים שלנו. תודה רבה לכם על ההקשבה, אם יש לכם זמן לשאלות, אני אשמח לענות. אני רק רוצה להגיד שזו הייתה הרצאה מדהימה. שמי אורית סגל, אני מחברת מיקרופוקוס, ואלוואי, אלוואי, והתפיסה הזו הייתה נכנסת גם למערכת החינוך, כדי שגם הילדים שלי, שמגיעים אחר כך לאוניברסיטאות ולמכללות, כבר יגיעו מוכנים לתפיסה הזו, והפער לא יהיה גדול מדי. עשה לי חשק ממש לחזור להיות סטודנטית. כשהתחלנו, הייתי חריג, הייתי לבד, הייתה לי שביתת סטודנטים, הייתה לי שביתת סגל, אחרי זה רתמתי את ההנהלה, ואחרי זה רתמתי את כל המוסד. עכשיו, כל המוסד דלוק. דלוק במובן הטוב ורץ. ומה שקרה טוב בשנה האחרונה, אני נותן שעה בשבוע התנדבות הרצאה במשרד החינוך לבחירים. זה הפך להיות case study ומודל, בעיקר לנושא של לימודי סטם. אבל משרד החינוך עובד לאט. תראה, אני חושב שצריך להיות על הרצף החינוכי דמות הבוגר בכל תחנה. צריכה להיות לנו ברמה הלאומית דמות בוגר גן, דמות בוגר יסודי, דמות בוגר חטיבת ביניים, דמות בוגר תיכון. אז משרד החינוך לא מגיב לי, בעוד חודש אני אפרסם גילוי דעת מטעמנו של 10 עמודים, שאנחנו עובדים עליו כמה חודשים, מתווה לרצף חינוכי אופטימלי, בעיקר לסטם. ממש, עם הגדרה מסודרת, אני מהנדס, הכל מוגדר. מדהים. באמת היה מרגש, תודה רבה רבה. תודה רבה, עמי. תודה. אוקיי, אז לפני שאנחנו עוברים...